בוקר טוב חברים, היום נדבר על החושחש. טוב, היערות מפוצצים בפטריות ובצמחים, אבל עדיין יש לנו את הליקוט העירוני. מי שחי בעיר ויכול לצאת החוצה רק בסופי שבוע או גם זה, לא יכול למצוא את החושחש. זהו החושחש, למעשה זה פרי הדר, דמוי תפוז. משתמשים הרבה בחושחש בגינון העירוני מכיוון שהוא יפה, פירותיו כמעט ולא נופלים על הארץ, וכך הוא יחסית שומר על הניקיון. חבל שהעיריות לא שותלות תפוזים או קלמנטינות. רואות החושחש חמוצים ומרירים, ועדיין אנחנו יכולים לעבוד מהם ולעשות מהם מטעמים. אפשר להכין ריבות, אפשר להכין ליקרים מהקליפה בסגנון למונצ'לו, ואפשר להכין גם רוטב חושחשים. תארו לכם איזושהי עוגת גבינה שעליה אתם מפזרים סירופ חושחש טעים. אפשר גם להכניס פלח חושחש לכוס התה ולהעשיר את העמה. חושחש כמו יתר פירות ההדר מכיל הרבה ויטמין C וכדאי מאוד לצרוך אותו בתקופה הזאת של החורף. אז אם הסרטון הזה עורר אצלכם איזשהו חשק ודחף לצאת וללקט בעיר, אני אשמח אם תשתפו אותו גם עם אחרים, שגם הם יוכלו לחפש חושחש.